טוב, אז ממש עכשיו יצאה עונה חדשה לפורטנייט. הבנתי שזאת מין עונת חרקים. אני ממש מתרגש, הרגע נכנסתי למשחק. אני לא יודע מה מצפה לנו, אז נצטרך לגלות ביחד בסרטון. אבל לפני שאני מתחיל את המשחק הראשון, בוא נקנה פה את הבטל פאס. וקניתי, let's go. בואו נשים פה את הסקין הראשון ובואו נתחיל. טוב, אני פה בלובי של המשחק, אני כבר רואה שיש כאן כמה מקומות חדשים. האמת אני מתרגש בטירוף, סוף סוף עונה חדשה. אני רואה שיש כאן מדליות נראה לי. אני באמת עכשיו נכנסתי, אני לא מבין כלום. נראה לי שאני נחת באזור הזה, הוא נראה לי סבבה. אני רואה שהם החזירו פה גם את החנות. זה היה לפני 3 שנות בערך, אני חושב משהו כזה. אוקיי, וואו, המקום הזה נראה חזק. יש פה איזה אש עם מלא עשן, לא הבנתי כל כך. יש לי פיסטול. בוא נפתח פה את הצ'סט. יש לי RPG ופלרגן. ויש פה גם את הסטינגר SMG מפעם, סבבה. קצת קורס לי FPS, האמת. מה זה החרק הזה, אחי? בוא הנה. מת, let's go. בוא הנה. מה זה? מת. אני אמור להרוס את זה כאילו? הרסתי. בוא לפה. מה הולך פה? מה זה הער הזה? וואו, חבר'ה, מה הולך כאן? בוא נשים פה ביג שנייה, נירגע. אני רואה שיש פה מלא דברים חדשים. החזירו פה את הפלרגן, שזה חמוד. יש לי כאן RPG חדש ו-AR חדש. הופה, אני רואה שיש שם מישהו. בוא נראה את זה עליו. תשמע, החרקים האלה, אני לא יודע מה זה. הנה, אני אמור להרוס את זה נראה לי. תמותו כבר, מה זה, אחי? כמה AR הזה מוריד? בוא נראה. 35, ויש לנו פה מפלצת גדולה. היא מזמנת את החרקים, הבנתי. טוב, הרגתי אותה. בוא נראה מה היא הביאה. היא הביאה פה איזה משהו. אוקיי. בוא נראה מה זה עושה. בוא נראה את זה סתם ככה על הקיר. וואו, היא מלא, מה זה? אני יורד את זה על... רגע, מה זה עושה בעצם? זה הוריד לו 200? בוא נראה את ה-RPG הזה. זה הוריד לו 700. וואו, הנשקים האלה נראה לי שבורים בטירוף. הופה, מדמיס. אני רואה שזה לא רק דברים חדשים. הם החזירו גם את הדברים החמודים האלה מפעם. אתם יודעים, פלרגן, מדמיס, כל הדברים האלה. אני אמור נראה לי להרוס את כל הדברים האלה. כן, הנה אשכרה יוצא לי מזה לוט. ויש כזה גם אותיות בצד כמו העונה הקודמת. אבל הם נראים קצת שונה. יורים. בוא נראה לך RPG אח שלי. לא. טוב, בוא נראה מה זה עושה. אני מת. מה הוא עושה, אחי? מלא, הוא יורה עליי. תשמע, זה אחד המפחידים. בוא נראה עליו RPG. לא, אסור לי למות. אוי, אחי, זה הוריד לו 170. מה זה? מלא, זה הולך להיות עונה כיפית, חבר'ה. מה זה? זה מתעופף אליי, אחי. מה זה החרקים האלה, אחי? וואלה, זה מציג קצת, אחי, אני לא אשקר. שלא תחשבו שאני משקר לכם בגלל הסרטון. אם יש משהו לא טוב אני אגיד. טוב, נראה לי נדריב את הפלרגן למה אני חייב שוטגן. טוב, האמת קצת יותר רגוע לי עכשיו, אני רוצה להבין קצת מה הולך כאן. אז יש לנו פה AR חדש שמוריד 35 לגוף. השוטגן הזה היה בעונה הקודמת. ויש לנו פה RPG. זה שוטגן חדש נראה לי, כן, זה שוטגן. יש לו 7 יריות ויש לו כוונת קצת מוזרה. כמה הוא מוריד? 84, חמוד ביותר. אני רואה שהם לא הגזימו ולא כל הנשקים חדשים. נגיד, יש לנו פה את ה-SMG הזה מפעם שהוא היה דווקא די טוב. אז האמת אני שמח שהם החזירו. ויש לנו פה גם את האמת תיבות חדשות, בואו נפתח אותם. ואמר גם הם החזירו, אמר אני לא בטוח שהיה. אני חושב שהיה אמר עד עכשיו ברילוד. אז כן, אני רואה שהם לא הגזימו עד כדי כך, שזה טוב. יש להם עונות שהם מגזימים ממש. נגיד הסטאר וורס, הכל היה חדש, הכל היה מוזר. לא אהבתי, לא כזה התחברתי. וואלה, העונה הזאת נראית ממש כיפית בינתיים. ראיתם שאשכרה RPG הוריד לו 170 לגוף. וואו, אחי. שתבינו ש-RPG לג'נדרי, RPG רגיל מוריד איזה 130 לגוף, משהו כזה. וה-RPG הזה, האפיק, הוריד לו 174. וואו, מטורף. הופה, בוא נראה כאן על הדברים האלה. הבנתי, יש כאילו את הדברים האלה שמזמנים את המפלצות פשוט במפה, ואת הדברים האלה צריכים להרוס. האמת בא לי להרים את השוטגן הזה, אבל בוא נצא את השוטגן החדש. בוא נרים פה גם את זה, נעיף את המיניז. וכל הלודות שלי בערך חדש, חוץ מהפיז. האמת חבר'ה, אני די לחוץ בזמנים. אני ממש השנייה הגעתי הביתה ואני גם עוד מעט יוצא שוב. אני מאוד מקווה שהסרטון הזה יעלה היום. אני מצלם את הסרטון הזה ביום חמישי, ממש בערך לפני שעה שרתים חזרו. אני מאוד מקווה שזה יעלה היום, אם לא תסלחו לי, זה יעלה ביום שישי. אני בטוח שתבינו אותי. ממש עכשיו חזרתי מהחדר כושר. הכנתי כבר תאמנייל, אני לא בטוח שאני אספיק לערוך את זה. אני מאוד מקווה שכן. ווואו, אני מתרגש, הולך להיות הרבה תוכן העונה הזאת, אני מרגיש את זה. אוקיי, אני רואה שיש במפה פה 2 מדליות גם. בוא ננסה לפרוץ מדליה אחת. למה לא? בוא נהרוג אותם, נראה מה המדליות עושות. הופה, הנה, ממש כאן. אני בא, חברים יקרים שלי. הנה. בוא נעשה סטו עם היער. 100? עוד. מה זה, מה יורה עליו? פגוע 100? לא 100, 60, למה אמרתי 100? קבלו חבר'ה. וואו. פגוע קרק. בוא נראה את זה עליו, חבר'ה. לא, הוא ברח. זה המדליון נראה לי, אני די בטוח שכן.
יו. הופה, יש כאן אוטו. היא מלא. בוא נבדוק את השוטגן. נראה עליו את ה-RPG. 170! אתה מת. אני מתאים את ה-RPG, כאילו, חבר, אתה מת. תמות, בבקשה. הוא חייב למות. וואו, תשמעו שה-RPG הזה שבור. וואו, זה בין הנשקים הכי טובים שהיו במשחק. כאילו, סתכלו את זה, אי מלא. לא, הוא ברח עם הרכב, איזה חנון, אחי. טוב, לך, אל תפריע. אני רוצה רק את המדליון שהוא ברח כבר מזמן. איזה מבאסים, כולם שם וואן. מה הם בורחים לי, חבר'ה? אני רודף אחרי מדליון, כאילו, לא אכפת לי. אני חייב את המדליון, אני רוצה לראות מה זה עושה. רגע, נראה לי הזה עם האוטו גם לא היה מדליון. הופה, הנה, נכנסתי כאן למקום חדש. רגע, יש כאן מישהו נוחת. בוא נראה עליו עם RPG, חבר'ה. פוגו 40. פוגו עוד 30. מה זה, יש לו שוקווייב לנצ'ר? זה השוקווייב לנצ'ר או שוקווייב רגיל? וואו, תסתכלו את המפה, 3 המדליות עלינו. רגע, מי זה זה? לא. ה-RPG שלי יותר טוב אח שלי. בוא נראה עליו עם זה. בוא נבדוק את זה. לא פגעתי. 100? לא מאמין, אחי, איזה באסה. אוקיי, משחק שני, והפעם אני רוצה לנחות באזור הזה. אני חושב שזה מין סימן של מדליה, אני די בטוח שזה מדליה. אני רוצה לבדוק לפחות אחת מהמדליות החדשות. האמת לא נוחתים איתי כזה הרבה, נוחת פה רק בן אדם אחד. מה אני רואה? יש כזה הזקה לחרקים, שיש פולשים. רגע, יש פה בן אדם למעלה. מה זה, מה עושה, אחי? בבקשה, תמות. let's go, מת באוויר. רגע, יש שם עוד אחד. הופה, אני הולך לשם, יש שם מפיק צ'סט. אומייגאד, יש לי את ה-RPG ב... רגע, זה לא RPG, זה מיניגן. ראיתי את זה בטריילר. עם מלא מיניגן לג'נדרי. בוא נבדוק את זה, חבר'ה. מיניגן לג'נדרי, זה נראה לי חולני. רגע, מה זה? בוא נהרוג אותך. מה זה? זה מתכוונן? מה זה? מה זה העיגול הזה, אחי? זה עולה לי למעלה. זה קשה לכוון עם זה, מה זה? וואלה, מיניגן מוזר את האמת, אני לא אשקר. המיניגן קצת מוזר. רגע, מי זה? זה בוס כאילו? בוא נעזור לו, נהרוג את כל החרקים. לא, יורים עליי, מה זה, הלו? אני לא כל כך הבנתי את המיניגן, אני אגיד לכם את האמת. האמת זה די מוזר, וואו. זה לא פוגע, כאילו, העיגול הזה מוזר. זה הולך לכיוונים שונים. וואו, האמת זה מוזר. לא אשקר, זה די מוזר. וואו, האמת אנשים באים, רגע. אני רואה כבר 2 אנשים מתקדמים לפה. אין לי כזה הרבה HP. אוף מפה חרק. וואו, אני לא אשקר, המיניגן די מוזר. יכול להיות שהוא טוב, אבל לא הבנתי את הפואנטה שלו כל כך. לא, למה מזדמנים לעדי? אוף מפה כבר. אני קרק ואין לי בניות. אחי, מה זה? לא. טוב, חבר'ה, אני עף מפה, אני לא יכול. רגע, יש פה ממש מדליה, הנה הוא. אולי זה טוב לקרוב? הנה. זה טוב לקרוב. חבר, בואי נע. מיניגן. זה המדליה, חבר'ה, זה המדליה. קרק. יש עוד מלא שוקווייבים. רגע. איפה הוא? לא מאמין, אחי. טוב חבר'ה, זה הסרטון שלנו היום, מאוד מקווה שנהנתם. אני יודע זה סרטון קצר, אבל אני ממש לחוץ בזמן. אני ממש רוצה שהסרטון הזה יעלה היום. אני גם חושב שבדקנו הכל, והסתכלנו על כל הנשקים החדשים. וואלה, אני חושב שהעונה הזו די טובה, תכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים עליה. האמת יש גם הרבה תוכן מהעונה הזאת, אז תצפו להרבה סרטונים חדשים. בואו ננסה להגיע ל-70 לייקים, ויאללה ביי חבר'ה.